חוזה שכירות, אחד החוזים הכי שכיחים. הוא חייב להיות בכתב. ממה הצדדים צריכים להיזהר? הדירה חייבת להיות ראויה למגורים. מה הדייר צריך לדרוש? הוא צריך לבדוק שבחוזה לא יכללו תשלומים שבעל הבית צריך לשאת בהם, כגון השפחה של מערכות ומתקנים, או פיתוח מבנה, או תשלום דמי תיווך למשל. אסור לדרוש מהדייר גם שימציא ערבות בנקאית או ערבות אחרת הכרוכה בתשלום בסכום מעל לסכום השווה לשלושה חודשי שכירות. מה עוד יכול לדרוש הדייר? שלא יהיה בחוזה סעיף המתיר לבעל הבית לבטל את החוזה בלי עילה. מה קורה אם אין חוזה? בעתיד יהיו תקנות עם חוזה מצוי. בינתיים בית משפט יצטרך להשלים את החוזה כדי שיהיה תקין. טיפ אחרון, אסור לבעל הבית לכלול סעיף האוסר על הדייר לקזז חובות כלפיו מדמי השכירות.